שחר לזר מפנה את עצמו ברקסטון מוצא החוצה לאוריון, לזר חוטף, לזר יסיים, שתי נקודות. בורג חשב זריקה, נותן את זה ללזר שצריך לשחרר כי אין זמן, לזר פוגע, שלוש בדרך כלל, אבל עם הסייז בליגה הזו יכול בכיף גם לשחק כשחקן פנים. לזר עולה חזק על סמית ומניח חופשי לשלשה, לא פוגע בכלום, ובורג יוצא מתפרצת, לזר חופשי לגמרי בצד השני, יניח את זה, אבי סוכר לוקח. רוני מחטיא, אבל פליישר עם כדור חוזר בהתקפה, ולזר יניח את זה מתחת לסל. אסיסט יפה של פרסונס, אף אחד לא שם לב לשחר לזר. רוני כמובן מחטיא, פליישר גבוה מעל כולם, יופי של חיתוך של לזר ופליישר. שוב יש איזו תחושה שנתניה ככה בשליטה בעניינים. תארוני בשחור, אלבן, בן דוד, נצר, לואיס, שרפ ודרוקר. לזר מרים את השלשה ופוגע. ניסיונות יחד עם 3 מ-3 מהקו, זה יוצא 12 נקודות. אהרוני, לזר רוצה להחזיר. תוצאה 12-9 נתניה, אהרוני. לזר עם חיתוך ויופי של מסירה לפריצקי בפינה, שקולה. לזר, לזר עד הסוף, מסיים 2 נקודות. שפע עליו, מנסה לחסום. פרסונס מוציא החוצה ללזר, לשלוש! כן, חטיפה של נתניה, ספקטור, עם עין עקומה. לזר לשלוש! כדור גדול של ברקסטון לפוקס בצבע, לא מצליח לקלוע. לזר עם כדור חוזר נוסף. מול היער, ארבעה לבנים סביבו, עוד כדור חוזר בהתקפה, פעם זה לזר ועכשיו זה כבר קל הרבה יותר. אנחנו אוטוטו נכנסים אל הדקה האחרונה של המחצית הזו. לזר חופשי לשלוש ופוגע, שחר לזר לפספס את הזריקה, מוסר ללזר לשלוש מהצד, קל, זריקה יפה מאוד. לא, מספר 14 לזר, כדור ארוך לפליישר, שתי נקודות בתוך הצבע. רוני, שוב פרסונס, הוצאת כדור טובה, שחר לזר עושה את המהלך, עושה את הנקודות.